תודה לפרופסור ברק. ועכשיו אני רוצה, פרופסור אוריאל פרוקצ'יה הוא למעשה בן למשפחת חלוצים. אני לא מתכוון חלוצים בייבוש השממה. אבא שלו בשנות ה-60 היה דקן כשאני למדתי משפטים באמצע שנות ה-60, ואני זוכר את הספר החלוצי שלו על חוק, על תורת השליחות. אני צודק, אוריאל? נכון? זו הייתה גם התקופה שאהרן ברק כתב את הספר, הספרים המיתולוגיים, האותו של שטר, אני מבין שהוא מחדש אותו עכשיו, וחוק השליחות. ואותו של שטר הוא מחדש עם אילון שינער, נכון? רות אילון שינער, נכון? רות פלט... פלטו שרון? שינער. העיקר שהיא זוכה לכבוד כזה. והחלוציות של אוריאל פרוקצ'יה, שהוא מהבולטים ביותר בתחום דיני החברות, גם בין המרצים וגם בין החוקרים, שהוא באמת היה הראשון, אני חושב, שהחל ללמוד, ללמד, לכתוב בתחום הגישה הכלכלית למשפט, שזה היום הדבר שנחשב הכי מתוחכם והכי מקובל בתחום הזה, ויש הרבה שמתהדרים בו. הנושא שלו היום זה השפעת החקיקה על המשבר הכלכלי והקשר בעצם ביניהם. בבקשה, אוריאל. תודה זאב, וערב טוב לכולם. קודם כל אני רוצה להצטרף לדברי השבח שנאמרו על הדרה כחוקרת וככותבת. אני מכיר היטב את סדרת הספרים שהיא כתבה בדיני תאגידים, וכל מילת שבח שנאמרה עליהם נאמרה כדין. אבל לומר לכם את האמת, אני במיוחד מתרגש היום לא רק בגלל תכונותיה והצטיינותה של הדרה כחוקרת וככותבת, אלא גם בשל הצטיינותה כאדם. היא אדם בחבר נדיב ונאמן שאני מכיר אותו, או אותה במקרה זה, יותר שנים ממה שנעים לי לספר לכם. ולכן אני בטוח שרבים מאיתנו, לא רק אני, מתרגשים ביחד עם הדרה על המעמד החגיגי הזה שאנחנו היום זוכים לו. כאשר שוחחתי עם הדרה לפני כחצי שנה, אני חושב, כאשר הערב הזה התחיל להיות מתוכנן, הצעתי לדבר באמת על הקשר בין המשבר הכלכלי לבין דיני החברות. ולפני חצי שנה, כאשר דיברנו על המשבר הכלכלי, היה משבר כלכלי אחד. היה המשבר הכלכלי שקרה בארצות הברית, ואכן אני רוצה לשוחח עליו היום. אבל בינתיים קרה משבר כלכלי שני, והוא המשבר הכלכלי האירופי, שהסיבות שלו לחלוטין שונות, וגם המסקנות שלו לגבי דיני החברות הם לחלוטין שונות, ולכן אני אחלק את דבריי בשני חלקים, אשתדל להיות קצר ותמציתי, ולדבר על כל אחד משני המשברים האלה, תוך כדי הערת החלק של דיני החברות בכל אחד משני המשברים האלה. טוב, כפי שאנחנו היום כולנו יודעים, המשבר הכלכלי האמריקאי התחיל בעצם בשוק המקרקעין, בשוק ההלוואות מגובות המשכנתה, וזה מאוד הפתיע רבים בעולם באותה תקופה, מכיוון שאני לפחות עוד זוכר את התקופה שבה עסקת משכנתה הייתה עסקה מאוד בטוחה. בדרך כלל התפקיד של הבנקים שהלוו למקבלי משכנתה היה פשוט להרוויח כסף, וכמעט שזה היה נטול סיכונים. בשנים האחרונות חלו בשוק המקרקעין האמריקאי מספר תמורות עיקריות אשר הפכו את עסקת המשכנתה לעסקה מאוד מסוכנת. שלוש התמורות האלה הן, בראש ובראשונה בנקים התחילו להלוות ללווים סכומי כסף גדולים, לעתים מלוא ערך המקרקעין שהם רכשו, ובנסיבות מסוימות אפילו יותר מזה, נאמר 110% מערך המקרקעין.
10% כדי שיקנו להם איזשהו נסיעה לבהאמאס או משהו כזה, בנוסף לרכישת המקרקעין. וזה כמובן, בכך זה מקטין את האקוויטי של הלווה, עושה את העסקה ליותר מסוכנת. התמורה השנייה זה שהתפתחה פרקטיקה באמריקה לתת הלוואות ללא זכות חזרה, non-recourse. ללא זכות חזרה פירוש הדבר שאם הלווה לא יכול היה להחזיר את תשלומי המשכנתא שלו, הדבר היחידי שהבנק יכול היה לעשות זה לקבל בחזרה את המקרקעין הממושכנים, אבל לא יכול היה לרדת לנכסיו של החייב מעבר לנכס הממושכן עצמו. גם זה כמובן מגדיל את הסיכון של עסקת ההלוואה. הדבר השלישי הוא ששוק המשכנתאות התפתח למה שמכונה הסאב-פריים מרקט, שוק של לווים מסוכנים. אלה הם לווים אשר לא כמו בעבר, שהיו בודקים בציציותיהם, מקבלים הרבה ערבים ומקבלים בטוחות שהבטיחו שהלווה יוכל להחזיר את ההלוואה, אלא התחילו לתת הלוואות גם לאנשים שאין להם זרם הכנסה קבוע, לאנשים שאין להם עבודה קבועה, נבע במידה מסוימת מטעמים פוליטיים, אבל מכל מקום הדבר הזה התפתח, וכתוצאה מכך שלושת הגורמים האלה ביחד עשו את עסקי ההלוואה למסוכנים. מדוע הבנקים, ולא רק הבנקים, אלא כל התעשייה אשר התפתחה מסביבם, הסכימו לקחת על עצמם את הסיכון הזה? הרטוריקה אשר שמענו אותה בשוק, הייתה שבעצם זה לא כל כך מסוכן כמו שזה נדמה, מכיוון שאפשר לפזר סיכונים, לעשות דיברסיפיקציה של סיכונים. לא אכנס כרגע לטכניקה שבה הדברים נעשו, אבל בגדול הטענה הייתה שלמרות שהבנקים ידעו בוודאות גמורה שיהיו כאלה אשר לא יוכלו להחזיר את הלוואותיהם, יהיו רבים אחרים אשר יוכלו להחזיר את הלוואותיהם, ואז אם לוקחים מכולם ריבית מספקת כדי לחסות את כל ההלוואות, בצורה כזאת מפזרים את הסיכונים, ממש כמו שחברת ביטוח יודעת שיהיו כמה בתים שיישרפו ויהיו כמה אנשים שימותו לפני הזמן וכל זה, אבל אם אנחנו לוקחים מספיק פרמיות מכל ציבור המבוטחים, אז אנחנו יכולים לעשות דיברסיפיקציה של הסיכונים האלה. מה קרה? מה שקרה במילים מאוד פשוטות הוא שמחירי המקרקעין בארצות הברית, אשר היו בעלייה מתמדת במשך מספר ניכר של שנים, הגיעו לשיא והתחילו לרדת. כאשר מחירי המקרקעין התחילו לרדת, הרבה מאוד לווים מצאו את עצמם במצב אשר בו הם נוכחו לדעת שמה שהם חייבים לבנק, ותזכרו, הבנק נותן המון כסף בהלוואה, זה יותר מאשר שווי המקרקעין שלהם. לעתים הרבה יותר מאשר שווי המקרקעין שלהם. ובמיוחד אותם לווים אשר לקחו הלוואה בנון-ריקורס, היה כדאי להם פשוט להחזיר את המפתחות לבנק, להגיד לבנק שיקח את המקרקעין ולהשתחרר מן ההלוואה. אם היו יכולים להשתחרר מהלוואה גדולה, היו יכולים אחר כך לרכוש אותם מקרקעין במחיר יותר נמוך לאחר שירדו המחירים. ולכן הבנקים מצאו את עצמם ממלאי גדול של מקרקעין שהוחזרו להם, מאחר שהם לא אוכלים את המקרקעין האלה, אלא צריכים למכור אותם בשוק, אז נוצר לחץ של היצעים נוספים מטעם הבנקים, מה שהוריד עוד יותר את המחירים, כאשר ירדו עוד יותר המחירים, יותר לווים מצאו את עצמם במצב אשר בו לא כדאי להם להחזיר את ההלוואה, אפילו אם יש להם כסף כדי להחזיר את ההלוואה. כבר אינני מדבר על כאלה שבגלל מצבם הכלכלי הקשה, הם לא יכולים היו להחזיר את ההלוואה, אפילו לא רצו לעשות את הדבר הזה. עכשיו, מה שחשוב לציין לענייננו, כאשר אני רוצה להתקרב לדיני החברות, הוא שהתרחיש הזה היה תרחיש צפוי לחלוטין. מדוע צפוי לחלוטין? מכיוון שהרטוריקה הזאת שניתן לפזר את הסיכון אשר עליו דיברתי, היא רטוריקה לא נכונה. לא כל סיכון ניתן לפיזור. יש סיכונים שניתנים לפיזור, סיכונים אשר ספציפיים לפירמה מסוימת, ויש סיכונים אשר אינם ניתנים לפיזור, מכיוון שהם עוברים כחוט השני לרוחבו של כל השוק. למשל, תארו לעצמכם ששר האוצר של מדינת ישראל מחליט יום אחד להטיל מס על הבורסה. אז כל המניות שרשומות בבורסה יורדות בבת אחת, וגם מי שיש לו תיק השקעות מאוד מגוון, אשר כולל הרבה מאוד מניות, לא יכול להתגונן מפני הסיכון הזה, מכיוון שהסיכון הזה הוא סיכון סיסטמי, איננו סיכון אשר הוא ספציפי לפירמה זו או אחרת. ולכן אני חושב שכל אדם שעיניו בראשו יכול היה לדעת שאם מחירי המקרקעין יתחילו לרדת,
הדבר הזה יקרה, והסיכון הזה איננו ניתן לפיזור. ולכן אני טוען שמאחר שכולם ידעו שמחירי המקרקעין יכולים לרדת, מחירי המקרקעין לא תמיד עולים, תמיד עולים ויורדים, עולים ויורדים, מגיעים לאיזשהו פיק ואז מתחילים לרדת. נכון שאנחנו לא היינו יכולים לדעת, אף אחד לא יכול לדעת בדיוק באיזה שלב הדבר הזה יקרה, אבל זה היה ברור שבאיזשהו שלב הדבר הזה יקרה, ולכן הסיכון היה צפוי. על כן אני אומר עכשיו את המשפט הקשה הבא, שאני טוען שהסיכון הזה שחולל מהפכה כלכלית נוראית בכל העולם, הוא סיכון אשר לקחו אותו ביודעין. כן, אני לא אומר בכוונה תחילה, אני אומר ביודעין. ההבדל בין בכוונה תחילה לבין ביודעין, הוא שבכוונה תחילה זה שמישהו רוצה שהסיכון הזה יקרה. אני לא טוען שמישהו רצה שהוא יקרה, אבל אני טוען שאי אפשר היה שלא לדעת שהסיכון הזה קיים, מכיוון שכאשר הוא מתחולל, אין הוא ניתן לפיזור. מה הקשר של דיני החברות לכל אלה? הקשר הוא מאוד ברור. בואו נציב את עצמנו בנעליו של מנכ״ל או מנהל בכיר אחר של החברות הגדולות שהיו מעורבות בכל הפיאסקו הזה. עכשיו, זאת לדעת שלא רק בשוק המקרקעין, אלא גם בשוק המנהלים, חלו שני שינויים גדולים בשנים האחרונות. אני יודע, השנים האחרונות זה לא שנתיים, שלוש, זה כבר הרבה יותר מזה, אבל אני עוד זוכר היטב את הזמנים זה לא היה כך. א', השכר של המנהלים הרקיע שחקים, ולכן התמריץ שלהם לקבל את השכר הגבוה הזה שהם היו יכולים לזכות בו, היה תמריץ רציני. אינני אומר לרגע שכל המנהלים בעולם פועלים רק על פי התמריץ הזה. אני בטוח שיש הרבה מנהלים ישרים אשר מנסים לעשות את הדבר הטוב עבור התאגידים שלהם, אבל אני אומר שקיים תמריץ חזק, וכאשר אתם נותנים תמריץ חזק, אתם יכולים להיות בטוחים שיהיו לפחות תת קבוצה רצינית של אנשים אשר נענים לתמריץ הזה. הדבר השני אשר קרה בשוק המנהלים, זה לא רק שהעלות של השכר שלהם עלתה והגיעה לשמיים, אלא המבנה שלהם היה מבנה לקוי. המבנה הוא שהמנהלים קיבלו תמריץ חזק כאשר החברה הצליחה, ולא נכנסו כאשר החברה לא הצליחה. זאת אומרת, זה היה תמריץ שיש לו צד אחד, הצד החיובי, ובצד השני הוא כתום, אין לו צד שלילי. עכשיו אני רוצה לתת לכם דוגמה מספרית אשר תמחיש מדוע המנהלים ביודעין לקחו את הסיכון הזה. תארו לעצמכם למשל שמתמרצים מנהל בצורה הבאה, אומרים לו שאם החברה מרוויחה במהלך השנה עד 10 מיליון שקלים נניח, הוא לא מקבל בונוסים. אבל על כל סכום שהוא מקבל על כל שקל שהחברה מרוויחה מעל 10 מיליון שקלים, הוא מקבל 10% בתור בונוס. הא ותו לא, זהו סידור התמריץ. כלומר, תזכרו שאין שום דבר כלפי מטה, אין דאונסייד, יש אפסייד. מעל 10 מיליון, 10% הולכים לכיסו של המנהל. עכשיו, תארו לעצמכם שהמנהל הזה צריך לבחור בין שתי אסטרטגיות. האסטרטגיה האחת היא אסטרטגיה אשר מבטיחה לחברה רווח של 10 מיליון שקל. מה חלקו בו בונוס? אפס, נכון? והאסטרטגיה השנייה, נניח שיש 50% סיכוי שהחברה תרוויח 40 מיליון שקל, ויש 50% סיכוי שהיא תפסיד 200 מיליון שקל, נניח. אם אתם מסתכלים על ה-50% סיכוי של 40 מיליון שקל, אז הוא עובר ב-30 מיליון שקל את הסף שמכניס אותו אל תוך הבונוס, ומזה הוא מקבל 10%, זאת אומרת 3 מיליון שקל. ומה קורה אם קורה הדאונסייד ומפסידים 200 מיליון שקלים? קורים דברים נוראים, אבל לא למנהל, ולכן נוצר כאן פער גדול בין פונקציית המטרה של המנהל, בהינתן תמריצי השכר שיש לו, לבין פונקציית המטרה של החברה. עכשיו, שוב אני חוזר ואומר, אינני אומר שכל המנהלים פעלו בצורה כזאת, אני בטוח שהיו כאלה שלא עשו את זה, אבל היה תמריץ חזק לקחת סיכונים, גם כאשר ידעו שהסיכונים אינם אופטימליים.
כלומר, סיכונים כאלה שתוחלת הרווח שלהם מבחינת החברה היא שלילית. למרות שניתן היה לבחור באסטרטגיות שתוחלת הרווח שלהם מבחינת החברה היא חיובית. הבעיה היא שמה שטוב לחברה איננו בהכרח טוב למנהל, ומה שטוב למנהל לא בהכרח טוב לחברה. עכשיו, מה יכולים היו דיני התאגידים לעשות ומה הם יכולים לעשות היום? קודם כל, מה שניתן לעשות זה לפקח בצורה מאוד מאוד ברורה על השכר. עכשיו, אני למשל חושב שהיוזמה של שלי יחימוביץ' היא כזו שמגיע לה תפיחה גדולה על השכם, לא מכיוון שהיא מצאה את הנוסחה המנצחת. אני חושב שהנוסחה שהיא בחרה היא לא מוצלחת ואפשר לשפר אותה בהרבה. אבל מכיוון שהיא הצליחה להעלות את העניין לא רק אל סף התודעה הציבורית, אלא גם אל סף העשייה הפוליטית, ואז אפשר יהיה למצוא את הנוסחה המנצחת אשר תעשה את זה הרבה יותר טוב מהדרך המקורית הראשונית של יחס 1:50 בין שכר גבוה ביותר לשכר הנמוך ביותר. זה לא טוב, אבל אפשר למצוא דברים טובים יותר, ולא אכנס כרגע לצד הטכני. הדבר השני שניתן לעשות, וזה אני חושב במיוחד רלוונטי לנו, כאשר מנהל לוקח שכר כזה, וכאשר מועצת מנהלים מאשרת לו שכר כזה, הם עושים דבר שאיננו ראוי מבחינת החברה. קשה לי לחשוב על דברים חמורים יותר שיש בהם משום הפרת חובת אמונים של מועצת המנהלים בשל המנהלים שמקבלים את הכסף הזה כלפי החברה. הבעיה היא שכדי לממש את הזכויות האלה שנובעות מהפרת חובת האמונים, צריך להגיש תובענות ייצוגיות בבית המשפט, ובתי המשפט בישראל קמצנים בני קמצנים, כאשר הם מגיעים לאישור תובענות ייצוגיות. צריך לעשות עוד, וצריך לעשות הרבה, גם כדי לתמרץ את התובעים הייצוגיים, וגם כדי לחנך את בתי המשפט, שהתובענה הייצוגית איננה מילה מלוכלכת, אלא היא כלי אשר באמצעותו אנחנו יכולים לא רק לתקן את דיני החברות, אלא לתקן את מה שדיני החברות אמורים לתקן, וזוהי הכלכלה, גם במישור האישי, המיקרו-כלכלי, וגם בכלכלת המדינה במקרו. אני רוצה לעזוב עכשיו את המשבר האמריקאי וההשלכות הישראליות שלו, ולעבור לסוג לגמרי אחר של משבר, והוא מה שקרה באירופה. יש הרבה סיבות למשבר האירופי, אבל אני רוצה למקד את המבט רק על אחת מהן. אירופה היא חלום, חלום יפה, חלום אצילי של מדינות רבות אשר מתאחדות ביחד, מתעלות מעל להבדלים לאומיים, מתעלות מעל לאיבות ישנות אשר שררו ביבשת במשך מאות רבות של שנים. ויש גם יתרונות כלכליים לייחודים האלה שמדובר עליהם, למשל על יצירת גוש היורו. הרציונל הכלכלי העיקרי הוא רציונל של מה שמכונה בכלכלה השפעות רשת, network externalities. כאשר אנחנו כולנו שייכים לאותה רשת טלפונים למשל, אז אנחנו נהנים מזה שרבים מאיתנו הם על הרשת הטלפונית הזאת. אילו אני הייתי היחידי שעל הרשת הטלפונית הזאת, הייתי יכול לדבר רק עם עצמי. זאת אומרת, ככל שיש יותר אנשים שהם בתוך הרשת, כך יש לכולם יתרונות יותר גדולים. אתם יכולים לחשוב על זה באינטואיציה, על כך שלא צריך להחליף מטבע כאשר עוברים מבלגיה להולנד, שאתם לא צריכים להחליף כל מיני דברים אחרים כאשר אתם נמצאים בתוך גוש היורו. זאת אומרת, יש יתרונות רשת ברורים. אבל יש גם חסרונות. והחיסרון המכריע הוא אובדן הרגישות להבדלים רגיונליים, להבדלים אזוריים בתוך הגוש כולו. תזכרו שאם יש לכם גוש יורו, יש לכם בעצם רק בנק מרכזי אחד באירופה. והבנק המרכזי הוא זה אשר שולט או חולש ודאי על המדיניות המוניטרית, אבל במידה רבה גם על סוגי מדיניות כלכלית אחרת שאיננה מוניטרית, זה תלוי, אבל ודאי המוניטרית. למשל, הוא יכול להעלות את הריבית או יכול להוריד את הריבית. כאשר הוא מעלה את הריבית, הוא מצנן את המשק. כאשר הוא מוריד את הריבית, הוא מחמם את המשק. עכשיו, תארו לעצמכם שבפרק זמן מסוים יש אבטלה, נניח, ביוון, ויש אינפלציה, נניח, בשוודיה. מה יעשה הבנק המרכזי?
הוא יחמם את המשק או יצנן אותו. מאחר שהמטבע היא אחת לרוחבה של היבשת, אי אפשר לעשות, אין דרך קלה למצוא מדיניות מקרו-כלכלית נאותה אשר משרתת בו זמנית את הצרכים השונים שנמצאים ברגיונים השונים, באזורים השונים של, של אותה יבשת. עד כאן הקדמה קצרה על בעיה של בנק מרכזי אחד וכלכלה אחת שמתייחסת למקומות שונים בעולם. איפה המשפט נכנס כאן לתמונה? רק על דרך האנלוגיה. אבל אני חושב שהאנלוגיה היא מאוד חשובה, ואני רוצה להעלות אותה על השולחן, וזה יהיה בעצם הנושא האחרון אשר אדבר עליו היום. אתם לא יכולים לפגוש היום משפטן אירופי, כל מי שפוגש משפטנים אירופיים יודע את הדבר הזה, מבלי שהמילה הראשונה שהוא שומע, או השנייה שהוא שומע, זאת הרמוניזציה. מה זה הרמוניזציה? הרמוניזציה זה לעשות מהלך שבו לא יהיו עוד הבדלים כל כך גדולים, נניח בין החוק הגרמני והאיטלקי והשוודי וההולנדי, אלא שכולם יהיה דין דומה. זה מזכיר לכם משהו מתוך מה שאמרנו עד עכשיו? יש לנו בעצם מונופול חקיקתי כלל אירופי. אגב, התהליכים של ההרמוניזציה לעתים הם גלובליים, אבל נעזוב את הגלובלי בצד. נחשוב על אירופה. אירופה רוצה להיות, עד כמה שההרמוניזציה נוגעת לעניין, jurisdiction, מדינה, או מן, על מדינה כזאת, שיש בה חוק אחיד לגבי כולם. זה טוב או לא טוב? אני טוען שזה לא טוב. זה לא טוב מכיוון שכשם שהבנק המרכזי של אירופה איננו יכול בו זמנית לטפל בבעיות שונות שמתעוררות באזורים שונים של היבשת, כך גם מחוקק יחיד אשר קובע חוק אחד לאזורים שונים, איננו יכול לטפל בו זמנית בצרכים משפטיים שונים שמתעוררים במקומות שונים ביבשת. ואני רוצה להאיר שני אספקטים של חיסרון, של חסרונות אשר יכולים להתעורר כאשר עושים מונופוליזציה של החקיקה, במקום להניח לכל עם ולכל אזור לעשות את החקיקה שלו. קודם כל, מאוד יכול להיות שתנאי החיים במקום א', באזור א', הם כאלה שהפתרון המשפטי היעיל, ואני מיד אתן דוגמה למה אני מתכוון ביעיל, הוא אחד, בעוד שבאזור אחר הפתרון המשפטי היעיל הוא פתרון אחר. הנה אתן לכם את הדוגמה. משפטנים שביניכם, אני בטוח שיש כאן גם רבים שאינם משפטנים, אבל המשפטנים שביניכם מכירים היטב את בעיית תחרות הזכויות. מה קורה כאשר קונה בתמורה ובתום לב, מבקש לרכוש נכס ומסתבר שהוא קנה בתמורה ובתום לב נכס שאיננו שייך למוכר אלא שייך לצד שלישי. מי זוכה בנכס? האם זוכה בנכס הבעלים המקורי? או זוכה בנכס הצד השלישי אשר קנה בתמורה ובתום לב. השאלה המשפטית שכל המשפטנים מכירים אותה היטב, ויש פתרון במקרקעין, ויש פתרון במטלטלין, ויש פתרון בכל מיני סוגים אחרים של נכסים, בשטרות, בכסף מזומן, בכל אחד מן הנכסים הללו יש פתרון שהוא פתרון שונה. עכשיו, אפילו כאשר מסתכלים על סוג מסוים של נכס, נניח מקרקעין, מה הדין הרצוי? עכשיו, בדרך כלל, כאשר אנחנו רוצים להטיל על אחד משני צדדים את הסיכון של משהו לא טוב שקורה, למשל שיש איזשהו גנב אשר באמצע מוכר את הנכס שאיננו שייך לו לקונה בתמורה ובתום לב, על מי אנחנו נטיל את הסיכון ולמי אנחנו ניתן את הזכות? בדרך כלל, הגישה הכלכלית לפחות ממליצה להעניק את הזכות למי שהוצאות המניעה שלו הן יותר גבוהות. מדוע? מכיוון שאם הזכות היא שלו, הצד השני שהוצאות המניעה שלו הן יותר נמוכות, יודע שהוא חייב להיזהר, ואז הוא יכול להשיג את האפקט הרצוי של מניעת הנזק במחיר יותר נמוך. אבל למי הוצאות המניעה הן יותר נמוכות? לבעלים המקורי או לרוכש בתמורה ובתום לב? זה תלוי בהרבה דברים, למשל באמינותה של שיטת המרשם. אם שיטת המרשם של המקרקעין היא מאוד אמינה, קל מאוד להיווכח מי הבעלים האמיתי. ולכן מי שנועץ בשיטת המרשם מקבל הגנה,
ומי שמתעלם משיטת המרשם איננו מקבל הגנה. ככל ששיטת המרשם היא פחות אמינה, כך יש סיבה לסטות מן הכלל הזה. ואם יש לנו אזורים שונים ביבשת, אשר הנתון הזה בהם איננו נתון זהה, הדין היעיל במקום אחד איננו בהכרח הדין היעיל במקום השני. את הדבר הזה אנחנו לא יכולים להשיג על ידי הרמוניזציה. אבל אם אנחנו לא מדברים על הדין באופן כללי, אתם שמים לב שאנחנו מדברים עכשיו על המשפט באופן כללי ולא על דיני החברות, אני רוצה בכל זאת לסיים בעניין של דיני החברות. אם אנחנו מתירים לכל מדינה לעצב את דיני החברות משל עצמה, אנחנו יוצרים בצורה כזאת שוק של חוקי חברות. לכל מדינה יש אינטרס שאנשים יתאגדו בתחומה וכאילו ירכשו את חוק החברות שלה. בעוד שאם יש לנו חוק חברות יחיד, אנחנו שוללים את זה, בעצם מונופול. המחוקק היחיד הוא מונופוליסט. ולכן אין עוד תחרות בשוק החוקים בין המדינות השונות. הדבר הזה מוכר היטב לכל מי שמכיר את המשפט האמריקאי, שיודע שבעצם המנצחת הגדולה בשוק החוקים האמריקאי, המדינה הקטנה שנקראת דלוור, מכיוון שהיא מצליחה לעצב את חוקי החברות שנתפסים כיעילים ביותר ואטרקטיביים ביותר, ואילו היו עושים פדרליזציה של דיני החברות האמריקאים. כלומר, לא שכל מדינה בתוך ארצות הברית יכולה לעצב את חוק החברות שלה, אלא שהמחוקק הפדרלי היה מעצב חוק חברות אחד עבור כל החברות האמריקאיות, לא היה עוד טעם לעשות תחרות, לא הייתה אפשרות לעשות תחרות בשוק החוקים, ולכן האיכות של החקיקה בדיני חברות הייתה יורדת. הדבר הוא חשוב במיוחד בדיני החברות, הרבה יותר מאשר בתחומים אחרים, מכיוון שבדיני החברות יש תמריץ חזק במיוחד למדינות לעצב חוקים. בתחומים אחרים של המשפט התמריץ הוא הרבה יותר חלש, מכיוון שמדינות שמעצבות חוקים טובים בתחומים אחרים, לא תמיד יכולות לגבות עבורם מחיר. דיני החברות הם כאלה אשר מאפשרים למדינות לגבות עבורם מחיר. הנה ככן, אנחנו רואים, וכך אני מסיים, שהמשבר הכלכלי האירופי נותן לנו אנלוגיה חזקה על הדרך שבה צריכים לעשות דיני חברות, ואולי גם על הדרך שבה צריכים לעשות דינים בכלל, על דרך התחרות, לא על דרך הפדרליזציה, ולא על דרך המונופוליזציה, ולא על דרך ההרמוניזציה. תודה רבה לכם.